Opa! הולכים המפגרים האלה. Yeah.
יפה. Thank you.
פספסתי את זה. אבל את זה אני אצלם. רגע. רגע, אני אצלם! רגע! גד! הוא עולה את זה בדאבל, הוא בא בבום! אותו דבר עשית, פשוט שברת כבר את הקיר. פחות ממטר. פחות ממטר. זה לא מטר, פחות. דבר כמו לא לגבור את הסלע, תהיו לך מדהים. וואי. לא, אבל פגע, זה לא היה יפה. אבל זה לא היה יפה, זה היה פצצה. לא, תר ווילי.
שברת את האבן, אתה רואה? נכנסת בה, אני מאחורי גם.